עכשיו גיא לוי, דובר הליכוד, שבת שלום. שבת שלום, ערב טוב. תראה, אני דואגת לראש הממשלה, עובד שעות נוספות, מגנה, מבהיר, בסוף השבוע הזה, ממש לפני כניסת שבת, הוא הבהיר את הדברים של בן גביר לעולם כולו. בוא נגיד את האמת, אתה לא חושב שבן גביר הוא משקולת על הקואליציה הזאת? קודם כל ראש הממשלה עובד שעות נוספות, כי הוא עושה דברים רבים למען המדינה, גם עכשיו אנחנו יודעים על הניסיון ל... הסכם שלום עם ערב הסעודית, דברים רבים שקורים בכלכלה. אתה חושב שזה יקרה כשבן גביר מדבר בצורה הזאת? דברים שקורים בכלכלה. אתה חושב שזה לא יהיה מכשול? לגבי בן גביר, אני לא באתי לסנגר עליו, אבל אני אתייחס בתשובה שלי לשני חלקים. אחד זה לדיווח ולשני זה לתוכן. מבחינת הדיווח, זה בעיניי, לא שאני ובן גביר רואים עין בעין את כל הדברים, אפילו ממש לא, אבל בנושא הספציפי הזה, אין מה להגיד, בן גביר אמר מפורשות, זכות החיים קודמת לזכות התנועה. עכשיו, זה לא המצאה שלו, זה משהו שקיים במשפט הישראלי. אני במקרה הבאתי כאן ציטוטים מתוך מאמר של רוזנאי, שכולנו מכירים את רוזנאי היום, שהוא מתנגד לרפורמה המשפטית. הוא כתב מאמר שנקרא, הם כל הזכויות, הזכות החוקתית לחיים. הוא מביא כאן ציטוטים רבים, כתובים לקראת. לא, מנשה, אגב, השאלה, לא, זכות החיים. זה כבר תיקון. רגע, תראי לי להמשיך את השיחה. קודמת לזכות התנועה של הפלסטינים. לפני שבאתי לכאן, נכנסתי לטוויטר של מוחמד מג'אדלה. זה סילוף של התנועה. שנייה. נכנסתי לטוויטר של מוחמד מג'אדלה, הפוך. נכנסתי לטוויטר של מוחמד מג'אדלה, ואתם יכולים לראות שם, הוא אומר ממש את המילים, הזכות לחיים. הוא אומר את זה, אפשר לשדר את זה כבר כאן עכשיו, ולראות, זה המילים המדויקות שהוא אומר. ויש כאן ניסיון לעשות עליו סיבוב, יש כאן ניסיון BDS, להשחיר את המדינה, יש כאן ניסיון להשחיר את המדינה. לא אמרתי את זה, מה אמרתי שם, אמרתי שכאן יש עוד ספין של ניסיון. כן, אבל חבר'ה, רגע, יש כאן עוד ספין של BDS מבית. אני אתן לכם לדבר, בואו. יש כאן ספין של BDS מבית, שמנסים שוב להשחיר את מדינת ישראל, אם זה בכלכלה, אם זה בצבא, אם זה בכל דבר שהוא, מנסים לפגוע כאן במדינה, וגם עכשיו מנסים לנצל את הדבר הזה של בן גביר כדי להשחיר את מדינת ישראל. בואו נדבר ביום ראשון ישיבת הממשלה, אתם מתכוונים לאשר את ועדת החקירה בנוגע לפרשת פגסוס, למרות התנגדות היועצת המשפטית לממשלה, ראש השב"כ והמפכ"ל, ולמרות שהוועדה הזאת התייחס לתיקים תלויים בין היתר, אולי גם לתיקי ראש הממשלה. אתם לא רואים שיש פה ניגוד עניינים חריף? תראי, קודם כל, אני חושב שהפרשה הזאת היא פרשה אחת החמורות שאי פעם התגלו במדינת ישראל, פרשה שבה יש רשות שמרגלת אחרי ציבור. מרגלת אחרי הציבור בניגוד לחוק, השימוש ברוגלות האלה, כולנו יודעים שהוא בניגוד לחוק. הייתה ועדת הררי שאמרה, מדובר במקרים בודדים, עכשיו בוועדת חוקה כבר הפרקליטות באה והודיעה שהיו למעלה מ-1,000 מקרים כאלה שהיא מודה בהם כרגע. אני חושב שהאנשים שאמורים להיות תחת הבחינה של מי אישר לרכוש את התוכנות האלה, מי... בעצם תחשבו על זה, זה מצב שבו אם הרמטכ"ל מחר בבוקר היה קונה כלי נשק חדש ומשתמש בו בחיל האוויר, מכשיר בשביל זה באדם לעשות אותו ומשתמש בו בלי ששר הביטחון יודע. אבל גיא, מה מבטיח לאנשים שאתם לא תשתמשו בוועדה הזאת כדי לעצור את משפט נתניהו, שזאת טענה שעולה? אני אגיד לך, אם יש כאן אנשים שבניגוד עניינים, זה אותם אנשים שאמורים לעמוד לחקירה של אותה ועדה, והפעולות שלהם אמורים להיות בבדיקה של אותה ועדה, ועכשיו הם אלה שמתנגדים לה, זה דבר ראשון. ודבר שני, אנחנו כולנו יודעים שכבר יודעים מתוך תהליך המשפט שארי ארו הודבק ברוגלה, ששלמה פילבר הודבק ברוגלה, שדוד שרן הודבק ברוגלה, ואשתו של שאול אלוביץ' הודבק ברוגלה. אז אתם כן מתכוונים לטפל בזה? סליחה, שנייה. אנחנו כבר יודעים את זה. את זה אנחנו יודעים מתוך המשפט עצמו. אנחנו לא צריכים בשביל זה את ועדת חקירה על הרוגלות. אלא אם כן, הגברת גלי בהרב מיארה היועמ"שית טוענת וחושבת שהיו עוד מקרים, חוץ מהמקרים שציינתי, שקשורים לתיקי נתניהו, שבהם הייתה הדבקה, אז אני לא מבין בכלל מה הבעיה. אבל אתם לא מכחישים את זה שאתם תשתמשו בוועדת חקירה הזאת, גם כדי להתייחס למשפט נתניהו. לא, אנחנו אמרנו, הוועדת חקירה הזאת, תבדוק את כל התיקים ואת כל הפעולות שהיו. הם אומרים, 1,000 מקרים, אנחנו נבדוק את 1,000 מקרים, יכול להיות שזה יותר, יכול להיות שפחות, גם נבדוק את התהליך. מי בכלל קיבל את ההחלטות? מי קיבל את האישור לעשות את הדבר הזה, בניגוד להחלטת הכנסת? בוא נדבר על זה שנתניהו הולך לפגוש את נשיא ארצות הברית, הוא באמת מגיע עם נדוניה לא פשוטה, עם התבטאויות של סמוטריץ', התבטאויות של בן גביר. הוא רוצה בסוף לטפל במטרה הראשונה שהוא שם לנגד עיניו, שזה נורמליזציה עם סעודיה. כל מה שאנחנו רואים עכשיו לא מרחיק אותו מהסיפור הזה, וגם הרפורמה במערכת המשפט. אז אני רוצה לשאול אותך, מבחינת עלות תועלת, למה הליכוד צריך בעת הזאת את הרפורמה במערכת המשפט, במקום ללכת ולהגשים את המטרות שנתניהו הציב
בעצמו, לבוחרים, יוקר המחיה, נורמליזציה עם סעודיה, למה צריך את זה? טוב, קודם, אני לא חושב שזה עלות אלטרנטיבית, אני יכול להגיד לכם שעושים פעולות עצומות, פעולות שורש, שלא נעשו כאן עשרות שנים, אם זה בטיפול במונופולים, ואם זה בטיפול בקרטלים ובתהליכי היבוא למדינת ישראל. עשרות שנים של ממשלות נתניהו. נתניהו הוא עשור וחצי, אבל זה דברים שקרו עשרות שנים שמאז קום המדינה בעצם, וזה טיפול שורש שמתקנים כרגע את הדברים האלה, וזה לא חייב להיות אלטרנטיבי. אבל בלי קשר לזה, בואו נזכר בתהליך. לפני, בתחילת חודש ינואר, הושבעה כאן ממשלה. הם באו עם הרפורמה הזאת, ורפורמה מאוד גדולה ומאוד מורכבת. מאז היו 4 חודשים בשיחות בוועדות הכנסת, עוד 3 חודשים בבית הנשיא, בסוף באו עם אולי 5% מתוך כל הרפורמה הזאת. יש כאן צד אחד שמושיט יד לצד השני להגיע להסכמות, וגם כאן בוועדה... גיא, כולם שואלים את עצמם, האם מפלגת הליכוד, האם ראש הממשלה, האם תקיימו את פסיקת בגץ? אנחנו לקראת הסיפור הזה של הנבצרות, לקראת הסיפור הזה של... בדיוק, אני אגיד לך משהו, תראי, הקו האדום בעיניי, כמובן קודם כל שאנחנו נקיים כל פסיקות בגץ, כמו שקיימו כל ממשלות ישראל בעבר, ואנחנו בטוחים שגם בגץ, ומאמינים ורוצים לקוות, שגם בגץ, כמו כל בגץ קודם לפניו, מעולם לא יתעסק בחוקי יסוד, ולא יתערב בהם ולא פסל אותם. אבל כאן יש מעבר לזה, יש לנו כאן את נושא הנבצרות. נושא הנבצרות זאת חציית הקו האדום האחרון. בעצם יש לנו כאן רשות אחת שכולנו אומרים שדורשת איזון, שלקחה לעצמה יותר מדי כוח. אתם חושבים שבגץ יפסוק להוציא את נתניהו לנבצרות? כן, אני אומר שכרגע יש לנו רשות אחת שיש לה סמכות לפסול חוקים, יש לה סמכות לפסול החלטות ממשלה, ועכשיו יש לה סמכות לבטל בעצם את החלטות העם, לבטל את בחירת העם, לבטל את הדמוקרטיה. וזה קו אדום. גיא לוי, דובר הליכוד, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו.